לדרוך את הרגליים, את תונפות שלהם פה על האדמה, והם באים פה ומחלקים חומר מיסיונרי. הנבלה הזה בא מחוץ לארץ עם מטוס עד ארץ ישראל, הוא לא מתבייש אחרי מה שהוא עשה לנו, כדי להביא עוד יהודי להטביל אותו לנצרות בעולם. והקדוש ברוך הוא ישאל אותך, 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 אותי, אותנו, תגיד לי, לך היה שכן דלת מול, שכן בניין מול, להגיד לו, לתקתק לו בדלת, לטלפון, ביד, לא ללכת גם. אח שלי, שיעור, למה אתה לא מגיע? אשתך, אנשים, האישה הזאת לא מכירה את השם, היא לא יודעת מה זה שבת. הבנים שלה לא יודעים מה זה שבת. הבנים שלה לא יודעים מה זה שבת. האישה הזאת לא יודעת מה זה טהרת משפחה בכלל. הילדים נולדים בני נידה, מה הזוהר הקדוש כותב? רבי שמעון, רבי שמעון. מה אומר רבי שמעון? מה הזוהר הקדוש אומר? אומר הזוהר הקדוש שאלה בני נידה אינון חציפי דעלמה. אלה הילדים הכי חצופים בדור. מהם רוצחים, מהם גנבים, מהם שודדים. למה הילד הזה השם? הוא לא השם. אבא שלו ואימא שלו לא שמרו טהרת משפחה מסכן ויצא העגל הזה. מה הוא השם? הוא בן נידה, כל התומה הזאת על הילד הזה. למה? כי אתה לא דפקת לו בדלת. כי אתה לא לקחת אותו לשיעור תורה. כי את לא דאגת לאישה הזאת להכיר את מי שאמר ולא לדעת מה זה חשיבות של מקווה בישראל. זה מטורף, רבותיי, אנחנו לא יכולים לשבת בחיבוק ידיים ולהגיד, טוב, נקסט, הבא בתור. מה הפיגוע הבא בר מינן? זה מזכיר לי ממש את מרחץ הדמים שהיה בתקופה של האוטובוסים, שהיו מתפוצצים. היו מחכים לשמוע חדשות, לראות איפה התפוצץ עוד מקום. פה פתאום מתפוצצת מסעדה, פה מתפוצצת. אתם זוכרים את התקופה המטורפת הזאת? מה? מה יהיה? מה? עוד פעם נחזור לריטואל הזה חס ושלום? אין מצב. אני ביום... יום רביעי שעבר, רביעי כמדומני, רביעי או חמישי שעבר, הייתי בבית של הנרצחים באלעד. הלכתי לשני המשפחות, גם משפחת גול וגם המשפחה השנייה של יונתן השני, איך קראו לו יונתן חבקוק, השם ייקום דמם. וניקיתי, דמם לא ניקיתי. מה אני אגיד לכם? רבותיי, להיכנס לבית כזה ולראות את הילדים ואת המשפחה, זה צריך שכפ"ץ. אני אומר לכם, אתה נכנס בפנים, אני קודם כל יושב ואני לא יכול לדבר מילה. כבוד הרב. הרב יחזק אותנו. ואין דובר איתם דבר. אני לא יכול לדבר. אני יושב, ואני מרוסק מבפנים, ואני לא יודע מה להגיד. אתה חושב על זה שאתמול היה לילד הזה אבא, הלך ללמוד תורה, היה בדרך, משפחת גול, הלך ללמוד תורה, חצה את הפארק הזה של אלעד, ובדרך ההוא בא וחותך לו את הראש לחצי עם גרזן. הוא מתחבא בנסיכים, הוא מקבל סיגריה. ועכשיו הוא יושב בכלא של מדינת ישראל, אלא מזגן על חשבונך, חשבוננו, קבל אוכל לחשבוננו בכיס של המשלם המסים, אנחנו משלמים את האוכל שלו שיחנק על הוואי. קבלים טלוויזיה, ערוץ אל ג'זירה, קבלים הכל. יוצאים לחצר, הוא יכול לבחור באיזה חדר, להיות עם איזה חברים הוא רוצה. קייטנה. לומד שם להיות פרופסור, נכנס חמור, יצא חמור חמורותיים. זה ייתכן דבר כזה? זה הזיה. ישבתי בשקט, 10 דקות, 15 לא יכולתי לדבר. הגמרא אומרת, אגרא דמתם ישתיקותא, השכר של בית, של מקום שבאים לנחם אבלים, זה השתיקה שלך, רק לשתוק. קודם כל להזדהות, שתוק, מה אפשר לדבר? אחרי זה, חיזקתי אותם, סייעתא דשמיא, נתתי להם ככה להבין שאבא שלהם הוא קדוש, אל תגידו שהוא מסכן, הוא לא מסכן, הוא זכה. להיות קדוש ולהגיע למחיצות שאי אפשר להבין מה הגמרא אומרת על הרוגים שנרגים ככה על קידוש שם שמיים. אבל רבותיי, כמה זה דורש מאיתנו וכמה זה תובע מאיתנו, רבותיי, כל כך הרבה יתומים, כל כך הרבה אלמנות, כל כך הרבה הורים שבורים, אמהות, אבות, אחים, אחיות, משפחה, זה חברים בבית הכנסת, זה ציבורים ענקיים של מרירות וצער וכאב, ומלאי זעם. מלאי זעם. עושים לך פה במדינה רע שנרגע איזה עיתונאית. למה היא מתה? גם אני שואל למה היא מתה רק שבוע שעבר ולא מתה לפני 10 שנים, ממש שמה. למה מתה כל כך הרבה זמן? אתה צריכה למות מזמן. מה הם מדווחים בעולם לטובתנו? למה היא מתה? למה לא מתה מזמן? זה מה שמטריד אותי, למה היא מתה?
צריכים להצטדק, כן אנחנו, לא אנחנו, נמצאת בטווח ירי, תמות, סיכנה את עצמה, תלך לעזאזל, מה אכפת לי ממנה? כל העולם רעש. אנחנו צריכים לחפש איך להצטדק, אם זה כן אנחנו, לא אנחנו. בתור הכנסת גם חבלים שיושבים שם, אומרים, זה מדינת ישראל, צריך... יושב לך בתור הכנסת, והוא רוצה להרוג אותך, אתה מבין? הוא יאכל בתור הכנסת, הוציא עוזי, היה יורה בכל החברי כנסת. כי הוא לא יכול לעשות את זה. כשהוא יוכל, הוא יעשה. רבותיי, אם אין תורה, אם אין בחוקותיי, תלכו ואת מצוותיו תשמרו ועשיתם אותם, אין גשמכם בית, אין כלום. הכל תקוע. הכל תקוע. נתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחרית, וישבתי חיה, וחרב לא תעבור אפילו חלב של שלום. רדפו מכם 500, 5 אנשים רודפים אחרי 100, ו100 מכם רבבה ירדופו. 100 יהודים רודפים אחרי רבבה. אחרי 10,000. זה שואל רשי, וכי כך הוא החשבון? אם אתה עושה לי חשבון שחמש רודפים 100, 5 רודפים 100, 10 רודפים 1,000, אז כמה רודפים 1,000? כמה רודפים 10,000? אז זה חשבון, אם 5 רודפים 100, 10 אנשים רודפים 200, תעשו חשבון, כמה רודפים, כמה 100 אנשים רודפים? 1,000 איש, לא יותר. איך הגעת מזה ל-10,000? אומר רש"י, לפי שאינו דומה מועטים העושים את המצוות, למרובים העושים את המצוות. נראה, תדליק את זה בלי שאני מתעדה. לא דומה מועטים העושים את המצוות, למרובים העושים את המצוות. רבותיי, כשאחד עושה מצווה לבד, זה עולם אחר. אדם שמתפלל לבד תפילת שחרית, מנחה וערבית, זה לא דומה בחיים, אפילו בדמיון הכי קטן, למי שמתפלל בתוך מניין. ציבור שבאים לשיעור תורה וכולם יושבים ומחדרים וקשיבים ככה שמיע, אני רב שמעון בר יוחאי, עוד פעם רב שמעון, אומר בזוהר הקדוש, שבשעה שעם ישראל יושבים ושומעים דברי תוכחה, כל מי שיושב שם מוחלים להם על כל עוונותיהם. שמעתם? יום כיפור. למה? כי לזה הוא בא. הוא בא לשמוע תוכחה. אז הוא רוצה לשמוע, אז הוא רוצה לחזור בתשובה. יופי. אתה רוצה לחזור בתשובה, אתה מקבל את מה שאתה רוצה. קבלה קטנה בתוך הלב, קצת להשתנות. אל נהיה אכזריים, קצת להשתנות, אם לא לעצמנו, לפחות לטובת כלל ישראל, קצת שינוי, קצת מסירות נפש. הרי למה אנחנו לא רוצים? למה האדם לא רוצה לחזור בתשובה? למה? מה אתה תקוע אצלו? כי הוא פוחד לאבד את ההנאות שלו. זאת אומרת, אתה חושב על עצמך. זאת אומרת, אתה חושב על תועלת עצמך, ולא אכפת לך מהכלל. לא אכפת לך מהכלל. אתה חושב על התועלת העצמית שלך. אם היה אכפת לך מהכלל, היית פועל אחרת. אם היית מבין שאתה בתוך כלל, היית מבין שהתמונה היא אחרת. שמעון בר יוחאי, עוד הפעם. תראו איך זה בא, זה פשוט מטורף. שמעון בר יוחאי, שואל לתלמידיו, אמר להם, תגידו לי, אדם אחד חוטא, למה כולם נאנשים? וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. זה חוטא, כולם נאנשים. רואים את זה אצל החן שלקח, לאורך כל הדרך. למה? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אני שואל לכם משל למה הדבר דומה. אדם קנה כרטיס בספינה, VIP, לא סתם, במחלקה של הגוורדיה העליונה. אבל שימם לו באמצע הנסיעה, והיה לו בתיק מברגה חשמלית. אז אין לו מה לעשות, אז הוא הכניס מקדח, והוא קודח בתחתית של הספינה. הלו, מה אתה עושה? סתום את הפה, מה אתה מתערב? מה זה מה אתה מתערב? מה אתה מתערב? כי זה שלי, אני קניתי פה מקום, מקום שלי, שבמקום שלך. טיפש, מה זה מקום שלך? אם תקדח, ייכנס מים, הם לא יעלו, יטביעו רק אותך. אם הם מטביעים רק אותך, תלך כפרה עליי. אבל הם יטביעו את כל הספינה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, דע לך, אחד עושה חור, מטביע את כל הספינה. המים הזדונים עולים, את כולם לוקחים. כמה אדם צריך לקחת אחריות, לא רק על עצמו, על כל הכלל. עשה מצווה אחת אשריו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, אוי לו, שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף חובה. זה לא סתם, אני חטאתי, אוי ואבוי. אז אדם יושב ויחלום חלומות, יגיד, לא בשלי השער הזה, אני לא אשם, אבל אשמים אנחנו. לשנות, רבותיי, צריך לשנות את הכרטיס, את הכרטיס הקטן הזה בתוך המוח, לשנות אותו, לפרמט אותו, לסדר אותו יפה, ולדעת שהעולם עומד על לימוד התורה, ולא על תנובה, ולא על טרה,
ולא על משרד האנרגיה, משרד המשפטים. לא. זה עומד על התורה. אתם יודעים מה? החפץ חיים אומר משל, למה הדבר דומה? אנשים מסתכלים על החרדים כמו השחורים האלה, הדוסים. הם רק מזכירים אותם בלילה למות. אומר החפץ חיים, היה איזה אדם אחד עשיר גדול, הוא קנה ספינה. מי שלא יודע, ספינה בזמנם זה לא כמו היום. היום הכל משוכלל, יש לך מנועים, אפילו כבר מנוע חשמלי, אפילו דלק כבר לא צריך. חוניות על, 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 על חשמל, עושים לך 400 קילומטר. טסלה, טסלה עליך, יא אחוי. נוסע, חביב, איזה מהירות, תוך לא יודע כמה, שתי שניות, הוא על 100. האוטו טס כמו חללית, לא שומעים, לא רואים, אין רעש, אין כלום, אין מנוע. אין חשמל, אין דלק, אין כלום, רק נוסע. יש לך איזה מחשב באמצע, אתה כותב לאוטו, תוכח לישון, ניקח אותך לאן שאתה רוצה. ותתעורר, עשי לך בקבוק בפה, תלך מטרנה גם. העולם הזה נהיה בית משוגעים, בית משוגעים, זה מטורף מה שהולך, מטורף. האוטו מצלם את הכביש, לו מצלמות מכל הכיוונים, מפה, משם, הוא רואה הכל, עין רואה, אוזן שומעת, אל תשאל מה יש בתוך האוטו. זה מטורף. רבותיי, בזמנם הייתה ספינה, אתם יודעים מה זה היה? הספינה הייתה עובדת על מה? על פחם. איך עובד על פחם? למעלה הכל נראה יפה, הכל זה, למטה בבטן האונייה, יש חדרים, הכל שחור. אנשים עובדים עם כף, זורקים לתוך הבערה בפנים של הספינה, המנוע יעבור. ואלה כולם מפוחמים בפנים שלהם, שחורים, שחורה אני ולא נווה. איך הם נראים? בר מינן. מלוכלכים בידיים, מלוכלכים בבגדים, מלוכלכים בפרצוף. כולם חרבת, כולם חרפש מלמעלה עד למטה. אבל הבית לא יודע אפילו מה נעשה, הוא יודע את הספינה היפה שלו. יום אחד אומר, מה זה הדלת הזאת? זה דלת, כניסה לעובדים בלבד. עובדים בלבד, שבור לכם את הראש, ספינה שלי, תפתחו מהר. תפתחו מהר, כנס. מה זה? מה זה הטינופס הזאת בספינה שלי? מה זה כל האנשים המלוכלכים האלה? תזרקו את כולם לים. מה זה זרקו את כולם לים? תומתם, הספינה שלך, לא מעניין אותי. לקחו את הכל, זרקו לים, והספינה עומדת. אמרו לו, תיסעו. אמרו לו, תיסע. תיסעו, אמרו לו, תיסעת. מה זה תיסעת? את כל הכוח שהיה מניע את הספינה, זרקת אל המים, תיסעו. עכשיו תחכה לחסדי שמיים שיקחו אותך. אומר החפץ חיים, כל השחורים האלה זה הדוסים. כן. הם שחורים. אבל בזכות דם העולם נוסע. אם אתה רואה את הגלגל מסתובב, כדור הארץ עדיין עובד, מי מסובב אותו? הדוסים. זה הווינדוס של העולם. זה הווינדוס שמסובב את כל הכדור הזה, זה הדוסים האלה. כן, כן, אח שלי. אתה יכול לקמת את הפרצוף, אתה יכול לקמת את האף, מה שאתה רוצה. אבל ותשחק ליום האחרון, צוחק מי שצוחק אחרון. ביום האחרון, רבותיי, של האדם מלא אדמות, שהוא ידרוך שם למעלה, הוא יגיע מול כיסא הכבוד, והוא יראה באמת בעיניים אמיתיות מהו אור התורה בעולם, הוא יזדעזע. הוא יצרח. אם בחוקותיי תלך, הוא אומר רש"י, שתהיו עמלים בתורה. זה העולם. עמל התורה. הקברניטים של העולם זה גדולי הדור. אלה הקברניטים, מרן הרב עובדיה, הרב שטיינמן, הרב קניאבסקי, כל הענקים האלה, הרב שח, כל הדורות, הרב שלמה זלמן אוירבך, הרב אלישיב, מי החזון איש, הבן איש חי, הרב כדורי, מה, הרב עזרעתי, כל אלה, רבותיי, קברניטים של העולם. לא אלה שאתה רואה בטלוויזיה מקלילים כל היום, סונים אחד את השני, שכאלה יורקים אחד לשני בתוך הפרצוף שלו. אין להם ערך עצמי, אין כלום. אתה מסתכל שם למעלה, אתה אומר, זה בית המחוקקים? זה המקום שעליו נאמר, משם תצא הוראה? אנשים מסתכלים, רבותיי, זה אנשים נבחרי העם, נבערי העם, בושה. כמו שמעתי, זה, איך קוראים לו, זה טיבי, מה חייס, הוא יבריח שבוע, הוא מבריח מחבלים. הוא מעיף את השוטרים, אתם מבינים? אם דביר, איך קוראים לו, בן גביר היה עושה את זה, היו שוברים לו את השיניים שלו. מה הם יודעים לעשות? פחדים מהם פחד מוות. זה פשוט לא יאמן, זה מטורף. מטורף. אז אתמול טיבי הזה צועק בכנסת ואומר שהמדינת ישראל הרגה את העיתונאית. אז בנט צועק לו, שקרן! שקרן! אז הוא אומר לו, שקרן? כולם יודעים מי זה השקרן הגדול במדינה. אתם שמעתם? הוא חושב שהם אוהבים אותו. שימו לב מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב, אומרת הגמרא, סעדה שקרה,
האוגרה יוזילה. אתם יודעים מה פירוש? עדי שקר? אדם הולך סוחר עדי שקר, משנה להם כסף, תבואו תעידו שקר. אומרת הגמרא, הראשון שמתעב אותם הכי בעולם, אתם יודעים מי זה? זה ששכר אותם. האוגרה יוזילה. זה ששכר אותו הוא הכי יודע שהוא חתיכת שקרן, כי בוא נה, אני כשאתה לך כסף, אתה מטומטם, מוכר את האמת שלך. רבותיי, הראשון שיודע כמה מטומטם בנט זה הערבים, רק שתדעו את זה. הם יודעים שהוא מטומטם, הם יודעים שהוא חמור, והם מתפעלים לשם שהחמור הזה לא יקרוס, שיוכלו לשבת עליו עוד ועוד לרכוב עליו. אבל החמור הזה עוד מעט ייפול. אבל השאלה מה אנחנו נעשה עם זה? אז יהיה עוד בחירות. אנשים אומרים לי, אם אחד אני פוגש בן אדם ברחוב, אני כמעט התעלפתי. וואלה רב, וואלה רב, כמעט בוכה. תתפלל שביבי יחזור להניג אותנו. ריבונו של עולם, אנשים פה נפלו על השכל. תתפלל שיבוא המשיח אבל, ביבי יניג אותנו. מי זה ביבי? למה בתקופה שלו לא היו פיגועים? למה בתקופה שלהם שינו את כל התנאים של הערבים האלה בתוך הכלא של הרוצחים האלה? מה הוא עשה? ספרו לי. אז יהיה מחר בחירות, מה יהיה עוד פעם? עוד חמור יבוא, חמור חדש. אני לא רוצה, אני רוצה, אני רוצה. ותמלוך אתה השם לבדיך, זה מה שאני רוצה, זה מה שאתה צריך לרצות, זה מה שכולנו צריכים לרצות. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ואם הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, אז מה יהיה? והאלילים קרות יקרתון לתקן עולם במלכות שדי. אתם יודעים מה זה העולם? האלילים קרות יקרתון, כל האלילים, כל השקרנים, כל הדברים המדומיינים האלה, והבלונים האלה, הנפוחים שהם, אין בהם כלום, התפוצצו, וכולם יראו. וואה, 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 מה הלך פה? כמה עבדו עלינו? אז עם הלס חוק פינו, אז כולם יצחקו. כולם יראו באמת מי האמת ומי השקר. אז העולם יהיה עולם ישר וכולם יראו בדיוק מה האמת. מול העיניים תעמוד לכולם. אם מדברים על אמת, רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, לא ידע משהו אחר מאמת, והוא לא פחד לומר אותה בחיים שלו, לא מזה ולא מאחר. וכשישבו ודיברו, ויהודה בן גירים דיבר על מלכות רומי, כמה היא נפלאה, וכמה עושה גשרים, וכמה היא עושה רחובות יפים, ושווקים, וכו'. אז הוא דיבר, הוא שיבח, רבי יוסי שתק, אבל רבי שמעון אמר, מה? אתה משבח אותם? רשעים ארורים. אלה יקבלו עונש על כל מה שעושים. עשו גשרים, להנעת עצמם עשו. עשו מרחצאות, להתעדן בהם. עשו שווקים להושיב בהם זונות. מה הם עשו? זה מה שאומר לו. כל זה זבל. כששמעו את זה הרומים, אמרו יהודה ששיבח יתעלה. מה זה יתעלה? הוא ראש המדברים בכל מקום. תמיד שהוא מדברים, נותנים לו ראשון דבר. יוסי ששתק, יגלה. שמעון שגינה יערה. כך גזרו גזר דין מוות רבי שמעון בר יוחאי. הוא ורבי אלעזר בנו, הוא צריך לברוח. אמר אם אני אלך הביתה, יבואו אליי הביתה. אני אתחבא פה. אשתי יודעת איפה אני, דעתה כאלה, יצערו אותה, יתגלה להם איפה אני. אין ברירה, אני הולך בלי להגיד לה להן, לאן אני הולך, הלך מצא המערה, נכנס למערה ונסגר. רבותיי, בן אדם נכנס לכלא. זה לא כלא, זה צינוק, זה איקסים. אתם יודעים מה זה? הוא חופר בור, נכנס בפנים עד לצוואר, אני לא מכיר כזה צינוק. זה צינוק יותר גרוע מצינוק. זה בתוך החול, זה בקיץ, זה בחורף, זה בסתיו ובאביב. בחום של הקיץ, אתם מתארים לעצמכם מה זה? להיות מתחת לחול? אפשר לנסות בבית. לא לכמה שעות, אפשר לעשר דקות. רבותיי, הוא לא שואל מתי אני יוצא, מתי יש חופשה, אולי אפשר לפעמים לצאת קצת טייל בקניון, לקנות איזה בורקס, במבה, ביסלי, איזה קולה, הוא לא שואל שאלות. הוא פשוט נכנס בפנים, והוא לא סופר את הזמן. 12 שנה. רבותיי, זה לא 12 דקות, 12 שנה. והוא גם לא מסתכל מסביב לראות בוינה, מה נאכל? אין פה במערה כלום. מה אכפת לי? אני לומד תורה. אם העולם כולו נברא בשביל ללמוד התורה, כזה שמחו בעיה לדאוג לי. בבקשה, אני פה. ושם נברא מעיין לו וחרוב למאכלו. רבותיי, נברא שם מעיין, מים, הוא היה טובל שם, הוא היה שותה שם. מה אתה רוצה יותר מזה? עץ חרובים, מתכון לכאבי בטן. הרמב״ם אומר, למה נקרא שמם חרובים שמחריבים גופו של אדם? תנסו לאכול חרובים, תראו, תקבלו עצירות של החיים שלכם, תמת. רבותיי, רבי שמעון אוכל 12 שנה אוכל חרובים. תשאל כל רופא מי שאכל 12 שנה חרובים, מה קורה לו? אני אגיד לך, תחפש את העצמות שלו באזור. 12 שנה חרובים ומים, זהו. וזה רבי שמעון בר יוחאי. לא מעניין אותו מה אוכלים, מה שותים, פשוט יושב ולומד תורה. והוא היה בן אדם הכי מאושר על האדמות. מאושר בצינוק? תגיד, אתה השתגעת, אתה על המזגן? מה?
אכלו שטקים? מה היה להם? תספרו לי, קפה היה? לא. תה? לא. אולי מירנדה? אולי גזוז? גם לא. משהו? קולה? קצת? יין? לא. מה שתו? מים? מה אכלו? חרובים? זהו. לא בשר, לא דגים, לא גבינות, לא ביצ... כלום. עשר להם ויטמינים? לא. הכל מסודר. כי כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אתה יכול, הקדוש ברוך הוא, אצל הקדוש ברוך הוא נאמר, ויניקהו דבש מסלע, ושמן מחלמיש צור. כתוב שנשות ישראל שהיו שמים את הילדים שלהם במדבר, בלידה שלהם במצרים, היו באים מלאכים עם, מה? עם סלע, סלע, אבן, שם לתינוק בפה, הוא מוצץ דבש ושמן. מה זה? תחת התפוח עוררתיך שם חיבלה את חייניך, שם חיבלה את עדתך. ניסים ונפלאות מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא צריך, איזה טבע בשביל לנהל את עולמו. טבע זה רק כיסוי כדי לתת לבני האדם מקום לטעות שכביכול יש טבע. אין טבע, יש אלוקים. רב שמעון יודע את המשנה הזאת מצוין. הוא חי אותה. הוא לא מפחד מאף אחד שצריך להגיד, הוא אומר, הרדפו אותי, אין בעיה. והוא לומד במערה, והוא זוכה להשגות שלא נתפסות בשכל אנוש. אי אפשר להבין בשכל אנוש, רבותיי, סיפור פשוט בזוהר הקדוש. פשוט, אה? שם הזוהר מספר, אליהו הנביא היה לומד עם רבי שמעון בר יוחאי, אתם יודעים. היה לומד איתו רבי שמעון בר יוחאי, לומד איתו אליהו הנביא. אומר הזוהר הקדוש, שיום אחד אליהו הנביא בא לרבי שמעון בר יוחאי ואומר לו, נשאלה שאלה בשמיים. שאלה בשמיים. אף אחד לא יודע לענות. מה אתה אומר רבי שמעון? מה תשאל מה השאלה? הוא שאלת את השאלה, רבי שמעון עונה לו את התשובה. נשק אותו אליהו הנביא על ראשו, אמר לו, אשריך רבי שמעון ברוך הוא שתענית את אותה תשובה שענה הקדוש ברוך הוא. שמעתם? אף אחד לא ידע לענות? רבי שמעון ברוך הוא עונה את התשובה שענה ברוך הוא. אתם מבינים, בן אדם לאן נסק, לאיזה גובה, הוא הולך להיפטר מן העולם, אז זה לא רבי שמעון נפטר. זה לא הוא נפטר, בוא נראה איפה נשים אותו. לא, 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 לא. רבי שמעון זה לא עובד ככה. שמעון בר יוחאי זה, לפני שהוא עולה לשמיים הוא בודק, הוא רוצה לראות איפה הוא נמצא בגן עדן. אז מה? אז מישהו קרא פעם בספר ההידרא ראה שלפני פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה יושב עם התלמידים, והבית התמלא ריח של גן עדן, והפנים שלו היו מאירות, ורבי שמעון בר יוחאי אומר, גדול אני ממשה רבנו. שמשה רבנו כתוב כי קרן אור פני משה, ולא ידע משה כי קרן אור פניו. ואנה חזאי פניי מאירים. אני רואה גם את האור של הפנים שלו. ואני יודע שאני מאיר. לא יכול להסתכל על הפנים שלו. ופתאום הוא נהיה אדום ונעלם. כל הבני חבורה, זה מדבר איתכם רבותיי, זה על תנאים. בני ההידרה, זה אנשים הולכים ברחוב, רואים מתים, אומרים להם, קומו, לכו מפה. אתם מפריעים. אנשים שאי אפשר לתפוס. והם רועדים, השיניים שלהם נוקשות מרוב פחד. הם מחכים, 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 ורבי עזרא שמעון ברוך הוא רואים אותו שהוא חזר. אמרו לו, רבנו, איפה היה? אמר להם, אני עליתי לשמיים והלכתי לברור לעצמי מקום בגן עדן. אתם מבינים, הוא רוצה לבחור איפה הוא יהיה. אז הוא בא למכתיבתא הזאת, אמר, לא פה, מה, לא פה לא מתאים לי, פה לא. עד שהוא בחר ואמר, פה יושב כי הביציע. מקום בחר בשמיה עם הנביא אחיה. איפה הוא בחר? הנביא אחיה השילוני, רבו של אליהו הנביא, שם הוא ביקש להיות. אחיה השילוני, הענק שבענקים משומרים במדרש, שאחיה השילוני זה היה מתקופת שמשה רבנו, מדור דעה. הוא חי מאות שנים. אחיה השילוני, הענק שבענקים. שם יושב איתו רבי שמעון בר יוחאי, שם בררתי לי מקום להיות אצלו. שמעון בר יוחאי נפטר? שמעון בר יוחאי נפטר עכשיו. אז מתחילים לריב, איפה יקברו אותו? בני מרוניה, מתווכחים בכפר השני, זה אומר פה, זה אומר פה. רבים! בעוד שהם מתווכחים, רבותיי, מיטתו של רבי שמעון בר יוחאי עולה באוויר, והולכת באוויר לבד. אל תתווכחו, הכל בסדר. הולכת המיטה לבד ויורדת במירון בדיוק במקום שהוא נטמן, פה. מה זה? גדולים צדיקים ומתתם יותר מחיים, מה אתה מתווכח לך? אתה תחליט רבי שמעון בר יוחאי? אין מה להתווכח.
הם לא יכולים להכיל את זה בשכל שלהם. כמה אנשים באים למירון כל שנה. זה הציק להם, במשך כל שנה זה הציק להם. למה כל כך הרבה חרדים מגיעים לשם? זה שובר להם את כל המיתוסים. למה כל כך הרבה אנשים מגיעים לשם? דתיים, חילונים, ערבים, מי שאתה רוצה מגיעים לשם. למה? מיליונים. במשך השנה, רבותיי, זה מיליונים. לכו כל יום לרבי שמעון, תראי לו יום אחד שאין לשם מלא אנשים. תראי לו יום אחד. אם זה ערבי ראש חודש, בכלל חבל לך הזמן. מיליונים בשנה. מיליונים. זה אוכל להם את המוח. אז הם רוצים להשתלט על המקום הזה גם כן. אז הם חיכו שכבר יקרה איזה משהו. עכשיו הם מצאו איזה משהו לרכוב עליו כדי לצמצם את המקום, וכביכול מכרו כרטיסים מראש, ומי שאין לו כרטיס לא יכול לעלות, וזה רק 4,000 ויכנסו, וזה רק 4 שעות בציון, סיפורים מפה ועד אחר כך. למה כל כך מעניין אתכם מאיתנו, אנחנו החרדים, להסתדר לבד? מה אכפת לך ממני? מה אתה רוצה? אתם רוצים להגיד שבאמת כואב להם שמתו שנה שעבר 44 אנשים במירון? תסלחו לי שאני אומר את זה, כן? תמחלו לי, אה? אבל תפסיקו להיות חולמנים. אותה הייתה אישה אחת שהייתה אמיתית. אתם יודעים, בלעם, בלק, היה גוי אגון. שאל אחד האדמו"רים, למה זכה בלעם הרשע שיקרא פרשה על שמו בתורה? בלק, פרשת בלק. מה אתה קורא פרשת בלק? בלק, גוי, אותיות קל. מה אתה שם לי בתורה? תגיד לי, זה רציני? אתה שם לי אותו פרשת בלק? לא כל כך היו פרשת בישיבים בתורה, פרשת ישמעאל הנייה. פרשת אחמד טיבי. מה אתה רציני? אחמד טיבי בתורה. אחמד טיבי, רבותיי, זה כזה קטן ליד בלק. כזה קטן, אפס. הוא לא יודע כלום, זה חמור. אלה היו חכמים, אלה היו מחשפים, יודעים איך להפוך את העולם. הם רצו לבטל את עם ישראל בשנייה. מה אתה שם לי בלק? אתם יודעים מה אמר אותו אדמו"ר? נכון שהוא היה גוי רשע ושונא ישראל, אבל לפחות הוא היה ישר. הוא אמר בפרצוף שהוא שונא אותנו. הייתה אישה אחת לפני כמה זמן שהיא שמעה מה קרה בבני ברק, כתבת בעיתון. חבל שאני לא זוכר את שמה, אבל יותר טוב שאני לא זוכר את שמה. אסור לזכור שמות של אנשים כאלה. עליהם דבר שם רשעים מרכב. היא אמרה, אני כל כך שמחה שזה קרה בבני ברק. סוף סוף גם לחרדים האלה חטפו. איזה יופי, אה? מדהים. תגיד שאתה שמח שמת ערבי, תראה מה יקרה לך. תראה מה יקרה לך. אנשים השתגעו. אז אכפת להם באמת מה קורה במירון. תעזב אותם, מה אתה מתערב להם? שיסדרו לעצמם את העניינים. מאות שנים, מאות שנים, אלפי שנים אפשר להגיד, אנשים עולים לציון של רבי שמעון. מה אתה, העולם דברה היום? הם כבר ידעו להיזהר, תאמין לי. הם באים לשמור עלינו. שולחים אנשים לבית חולים עם מכות משוטרים. אם לא תיפול, אז ישברו לך את העצמות, אל תדאג. כל שקר כל כך גס, אני לא יודע, היום זה כל כך בולט, פעם זה עוד היה מסתתר מתחת, היום זה ממש, לעיני כל ישראל כבר. לא, רבותיי, לא, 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 רבי שמעון לא צריך עזרה של אף אחד, האמינו לי. אף אחד. מי שלא שמע, הייתה שופטת אחת. תבדקו את מה שאני אומר לכם, זה לא בדיחה. הייתה שופטת אחת שהיא רצתה לעשות כל מיני מגבלות למירון, יותר גרוע ממה שעשו עכשיו. והיה שם חרדי אחד בדיון ואמר לה, כבוד השופטת, אני לא רוצה להגיד, אבל את יודעת, מי שמתעסק עם רבי שמעון זה מסוכן. היו כאלה ש... רבי שמעון התנקם בהם. אה, בסדר, בסדר. רבותיי, ישנה באותו לילה, היא לא קמה בבוקר. אתם שמעתם את זה או לא? שכולכם ישנים בעמידה. סיפורים כאלה לא מספרים לכם, אה? היא לא קמה בבוקר, מתה. רבי שמעון קרא לה, אמר, לדיון למעלה. מה את עושה? טוב, כבר עלית, שערי פה. מה אנשים חושבים שהיו צריכים? חברים שלהם? זה לא חברים שלך. רבותיי, רבי שמעון, אוי ואבוי מי שם מתעסק איתו. חכמי ישראל פחדו ממנו פחד מוות. פתח של רבי שמעון, הוא מסתכל עליך. הוא היה. בחור טוב. אין בן אדם. אין, רבי שמעון, אין אצלו יותר מדי. הגמרא במסכת מעילה, בדף ח', מספרת שמלכות הגרישה, תבינו מי זה רבי שמעון. אנחנו לא נבין בחיים, רק שתבינו, רבותיי, כמה פחדו ממנו חכמי ישראל אפילו. כל שכן דלת העם, מי המתקרב בכלל? שמעון בר יוחאי. מה היה שם? חכמי ישראל. הייתה תקופה שהמלך בא וגזר עליהם גזרות. מה הגזרות? שלא ימולו בניהם, שלא ישמרו שבת, ולא ישמרו טהרת משפחה. איך נבטל את הגזרות האלה? בואנה, לא ישמרו שבת, טהרת משפחה. מה מדברים? שלא יעשו ברית, מה השתגעו אלה? לא יעשו ברית מילה? מה? מה עושים? אמרו, אנחנו נעשה איזה פטנט. יש לנו פה אחד, קוראים לו רבי ראובן בן איסטרובלי, זה היה השם שלו. שלח אותו לשם, הוא חכם גדול. חכמי ישראל, רבותיי, זה כל החכמות של העולם, זה פורפרה, הוא עושה ממך צחוק, כמו שדיברתי על ירמיה הנביא.
אנשים לא מבינים מה זה חוכמת התורה. לא מבינים מה זה חוכמת התורה. הפוך בה והפוך בה דקולה במה שהמדע עוד לא גילה ולא יגלה עוד מיליון שנה. כתוב בגמרא כבר מלפני 3,000 שנה. כתוב בתורה כבר, הם יושנים בעמידה, הם לא יודעים כלום. טוב? אמרו נשלח אותו, תרבשים על הרבים, אבל איך נשלח אותו? אמרו, זו שאני מזדקן, חלפה מקבעת, מי יקבל אותו? הלך מסתפר קומי והתלבש קומי. רבותיי, הוא הלך ועשה תספורת מויקן. שומעים רב, עושה קרחת כל הראש, פס באמצע. שם עגיל, לבש כמוהם, התברבב ביניהם ושמו אותו שער למעלה. בא למלך, אומר לו, אדוני המלך, אני לא מבין את הגזרות שגזרת על עם ישראל. אמר לו, מה? אתה לא מבין מה גזרת עליהם. שלא ישמרו שבת. תגיד לי, מי שיש לו שונא, רוצה שיהיה עשיר או עני? אומר לו, עני! ואתה אוהב את עם ישראל, שונא אותה! אמר לו, אז מה? אתה אומר להם שיעבדו גם בשבת? תן להם שישמרו שבת. אז זה פחות יום עבודה, פחות כסף. וואלה, אתה צודק. ביטל. אחרי כמה ימים בא אליו, אומר לו, תגיד לי, מי שיש לו שונא רוצה שיהיה חזק או חלש? אומר לו, חלש! אומר לו, אתה אוהב את היהודים? שונא! אז למה אתה נותן להם לא לעשות ברית? בלי ברית זה פרופיל 100, עם ברית זה 97. מה נובע? אתה צודק? תעשו ברית! ישב הרב מחפוד בא, מסכן, היה לו מלא ברית, לא יודע מה לעשות, נהיה עומס. טוב, אחר כך בא אליו, תגיד לי, מי שיש לו שונא, רוצה שיתרבה או יתמעק? הוא לא יתמעק, הוא בוחה עצמו. אבל תגיד לי, אתה אומר להם לא ישמור טהרת משפחה, מה יהיה? יהיה פחות מרחקים בין איש לאשתו, יהיו יותר ילדים, גם ככה את עושים, אתה רואה. אתה השתגעת? אתה צודק, מאיפה באת לי אתה? תבטלו גם את זה. ביטל את הכל, נעלם להם. אחרי שנעלם להם הם קלטו שזה היה דוס, החזירו את כל הגזרות חזרה. תאמין, העולם הרע דברים נכונים, אבל זה גוי אחבל. טוב? טוב, בסדר. אמרו, טוב, עכשיו מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? אין מה לעשות. צריך כבר לבטל את זה מהשורש, מה עושים? לקרוא את הגזרה הזאת, את הקלף הזה, את הצו הזה של הגזרה. את מי נשלח? את רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מלומד בניסים, שהוא ילך לבית הקיסר לבטל את הגזרה. טוב? מי ילך איתו? רבי שמעון בר יוחאי, מי בא איתי? כל אחד אומר, לא אני. לא אני, כולם פחדים, ילך רבי שמעון בר יוחאי בדרך, יגיד מילה לא במקום, יקפיד עליו ויעשה לו גל של עצלות. עזוב אותי אח שלי, מגרד לי הגוף, תן לי, אני צעיר. יש לי אישה ילדים בבית. עזוב אותי. אף אחד לא מוכן להתקרב. עד שנתלווה אצלו רבי ישמעאל ברבי יוסי. אמרו לו, קח אותו. אבא שלו אמר, תגיד לו, אתם צריכים את הבן שלי למות? כך אומר להם. איך רבי שמעון, טעות אחת, הוא מת. אמר רבי שמעון, אני מבטיח לך שאני לא אפגע, אני אחזיר לך אותו. אתה חושב שזה עזר לו? חכו. בדרך הם היו בספינה, שאלו את רבי שמעון שברוך הלכה, והוא ענה במקום רבי שמעון. הוא בא לענות. אמר לו, רבי שמעון, אני רואה מהכמעט שפתיך שתלמיד חכם אתה, אה? נתן בו עיניו, ו... הבן אדם מתחיל להתכווץ, הולך למות. פתאום הוא נזכר מה שהוא הבטיח, אומר לו, אם כן, אל ישוב בן אצל אביו. פתאום הוא נזכר במה שהבטיח לאבא שלו, אמר לו, טוב, קום, קום. אל תעשה יותר צרות, שב בשקט. מאותו רגע מסכן לא דיבר, נהיה אילם, לא זז. פחד להסתובב את הראש שלו. להיות עם רבי שמעון זה פחד אימים. פתאום, אומרת הגמרא, נתלווה אליו בן תמליון. מי זה בן תמליון? זה של. הגיע לרבי שמעון, אומר לו, שלום, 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 מה אתה רוצה? שלום, אל תבוא לי בחלום, מה אתה רוצה אתה? אמר לו, אני בן תמליון, חזק וברוך. לך לשוק של הערבים, תעשה סיבוב, קח אותם, מה אתה רוצה? אמר לו, לא, אני באתי לעזור לך, אתה יכול לקחת את רצוני, אני אבוא איתך. אמר לו, מה אתה רוצה לעשות? אמר לו, אני אלך, אכנס לבת הקיסר, אתה רוצה ללכת ולהוציא את הגזרה? אני אכנס לבת שלו לעשות את המשוגעת, היא תתחרפן כולה, המלך ישתגע, אתה תבוא שם, יחפשו בטח רופא, אתה תגיד שאתה רופא, ואתה רוצה בתמורה את הכתב של הגזרה לקרוע אותו, ולא יודעים מה, יותר רב סון ויקר, תבוא, תגיד לי באוזן של הבן תמליון צא, בן תמליון צא, אני יוצא, הולך הביתה, גמרתי את העבודה. זה היה היומית שלי, אני הולך. אמר לו, טוב, כמה אתה מקבל שעה? 33. אני צריך אותו שיבוא, נשלח אותו לעזה, אני אעשה להם סיבוב שם. ייקח אותם. מה, אתם יודעים מה זה משלחת מלאכי רעים? שהם בשנייה מאבדים אותם מן העולם. טוב? אמר לו, לך, לך. בכה רבי שמעון. על מה בכה? אמר, ריבונו של עולם.
זה מה שאתה נותן לרבי שמעון? אני רבי שמעון, זה מה שאתה שולח לי. אפילו שפחה של בית אבא, מי זה שפחה של בית אבא? בית אבא זה אברהם, מי זה השפחה? אגב, שלוש פעמים בא אליה המלאך, שלוש מלאכים. מלאך האלוקים, מלאך האלוקים, מלאך האלוקים, אומר רש"י שלוש פעמים כל מלאך עשה שליחות אחרת. ואני אתה שולח לי שד? אמר אבל בין כך ובין כך יעשה הנס. יאללה, שד, שד, שיהיה. ג'יני, ג'יני, מה נעשה? הלך הג'יני הזה, נכנס בבת של המלך, והיה, לפני שתגיע, שברה את כל הארמון. קשרו לה את הידיים, קשרו את הרגליים, המלך בא, נבחתי, בנתי, בוכה, צועק. בת שלי הייתה חכמה, איך ניתן משוגעת ככה? מי זה כישף אותה? יש לה שד בתוך הגוף, יא מעבוד. קרא לה רופאים, קרא לה חרטומים, קרא לה חרטות, לכל המשוגעים קרא. זה בא, עשה ככה, זה שרף ניירות, הוא שרף בגדים, זה כמעט שרף את הבת של המלך. כולם שרפו, שום דבר לא עוזר. הגיע רבי שמעון, אמר, תגידו למלך, הגיע אחד שמרפא את הבת שלך. אמר, מה, הוא כל כך בטוח בעצמו? אמר, תגידו לו, אחד שירפא את הבת שלך. אמר לו, כנס. אמר לו, אם תעשה, תקבל מה שאתה רוצה. אמר לו, אני רוצה, כנס לאוצר שלך, ואני אקח מה שאני רוצה. אמר לו, כנס לאוצר, קח גם את הראש שלי. רק תציל את הבת שלי, זה הבת היחידה שלי. אמר לו, צאו כולם מהחדר. יצאו כולם מהחדר, אמר לו, בן תמליון, צא, יאללה, צא, צא. נגמר ההצגה, לך. והיא עומדת ליד רבי שמעון, שתקי, צא. איפה אבא שלי? אבא שלך פה. אבא! בוא! זקן, הוא עומד ככה, פרש לזרוק עליו משהו לראש. אבא, בוא, אבא, חיבקה אותו, נשקע אותו. אמר לו, מה אתה עשית? אתה קוסם? אמר לו, קוסם, מוסם, פתח לי את הדלת שם. נכנס בפנים, והוציא את הכתב של הסטנה הזה, של כל שלושת הגזירות, קרא אותו, ויצא. רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי, זה משהו שבאמת לא נתפס בשכל אנוש. הזוהר הקדוש מספר שיום אחד רבי שמעון בר יוחאי יוצא לחוצה, ורואה שד עם שבע ראשים. שבע ראשים. בא להחרב את העולם. אמר רבי שמעון בר יוחאי, חמה עזה בעולם, יש דין קשה. הלו! רבותיי, אם אנחנו רואים כזה שד, זה רק לראות, אתה מת. אין מצב שבן אדם יראה דבר כזה ולא ימות מפחד. מה אתה עושה פה? אמר לו, אני באתי להחרב את העולם. להחרב את העולם? יפה, למה? אמר לו, יש רשעים. לך תגיד לקדוש ברוך הוא שאני פה. סע! מה אתה מסתכל עליי? אתה לא שומע? סע! הוא הולך. בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, למה באת? שמעון מתבכיין צועק עליי. שמעון מתבכיין אצל הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה רבי שמעון? אני אמרתי לך, לך תחריב את העולם! שמעת? עוד פעם הוא בא בשיא עצבים. עוד פעם חזרת? מה, אתה לא מפחד, אה? אמרתי לך, לך מפה, תגיד שאני פה. הוא בא לקדוש ברוך הוא, אתה צועק עליי פה, הוא צועק עליי שם, מה אני אעשה? אני לא יודע מה לעשות! אמר לו, עכשיו אתה יורד ומחריב את העולם. עוד פעם הוא ירד. אמר לו רבי שמעון, אני רואה אתה לא מבין עברית. אם עוד פעם אחת אתה בא לפה, אני זרוק אותך מעבר להר החושך, לא תצא משם לעולם. תכניס אותו לצינוק. אמרו של העולם, אחוז אתה עזוב אותי. הוא מפליע לי, לא. הוא תודה מה הוא יעשה לי. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי שמעון, שהקדוש ברוך הוא גוזר גזירה ואתה מבטלה. אתה גוזר והקדוש ברוך הוא מבטלה, ועליך נאמר צדיק יסוד העולם. תבינו רבותיי, אין לנו אפילו מושג, ושמץ של מושג, זה רק סיפורים, פירורים שיש. אבל להבין רבותיי שהגדולה של האנשים הללו, מי שיקרא בזוהר הקדוש ויראה רבי שמעון אחר מתבטא על התורה, על לומדי התורה, מה זה לומדי התורה? אשרי אותו אדם שאותם אנשים שמשתדלה באורייתא, זכאי נינון. מה הזוהר הקדוש כותב על אנשים שנקראים בני חלה דמלכה, בני חל המלך, אלא אותם שעוסקים בתורה, לא מזלזלים בהם. איי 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 רבותיי, יבוא יום ובני האדם יראו את השקר של העולם הזה. כן, אותם אנשים שנראים כאלה קטנים ולא שווים, אז יבינו כולם, רבותיי, באמת מי זה. כתוב שלעתיד לבוא, רבותיי, כולם ירוצו אחרי איש יהודי. כל יהודי ששם ציצית, אומרת הגמרא, עתידים להיות לכל אחד ששם יש לו מצווה ציצית עליו, רק ציצית, מצווה פשוטה, רבותיי, ארבע חוטים וזהו. אתה לא מרגיש את זה, לא שומע את זה, לא יודע את זה. עולה כמה לירות, הגאון מווילנה לפני מותו, שהיה ענק שבענקים, לא מפסיק רגע אחד מללמוד תורה, לפני שמת החזיק בציציות והיה בוכה. אמרו את הלמידה, רבינו, מה אתה בוכה? אתה נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק. אתה, כל העולם עומד עליך. בשמיים אתה בא לגן עדן שאין דברים כאלה. אתה בוכה? על מה אתה בוכה? אתה עוד שנייה נפטר, אתה הולך, מה אתה בוכה? אמר להם, אני אגיד לכם מה אני בוכה. כמה עולה ציצית בעולם הזה? 40, 50, 100 שקל?
כל שנייה זה ציצית, זה מצווה ששקולה ככל תרי"ג מצוות שנאמר, וריתם אותו ושחזתם כל מצוות השם עשיתם אותן. אני אגיע לשם, הוא אומר, אם אני רוצה לתת את כל המיליונים של העולם הזה, לא יכול לקנות אפילו שנייה אחת של מצוות ציצית. אז כל שנייה שאני פה זה זכות. איך אני לא אפקש שעוד שנייה אני מפסיד את הפריבילגיה הענקית הזאת? אומרים חז"ל במסכת ברכות של העתיד לבוא, כל יהודי שהיה לו ציצית יקבל 2,800 עבדים. רק בשביל העבדים שלך אתה צריך קריה. מבינים על מה אני מדבר? 2,800, מי זה אומר? קריה. בניין, 120 דיירים. כמה בניינים כאלה אתה צריך רק לאחסן את העבדים שלך. אתם חושבים על זה? 2,800 עבדים, שנאמר. ותפסו בכנף איש יהודי, כמה יתפסו? 100 מלשונות הגויים. זאת אומרת, רבותיי, אם יש לי יהודי ארבע כנפות, ובכל כנף, 700 מלשונות הגויים, 10 מכל לשונות הגויים, 10 מכל לשונות הגויים, 70 אומות, כפול 10, 700. ארבע כנפות של יהודי, כמה זה 700 כפול 4? 2,800. אני אמרתי לכם שאף אחד לא יתחרה איתי. אף אחד לא יתחרה איתי בכלל, אני אומר לכם מההתחלה. אני את אובמה שלי, זה העבד שלי לעתיד לבוא. אל תנסו לקחת לי את שלי, אני סימנתי אותם. כל אלה הולכים להיות שלי, וזה גם כן, איך קוראים לו? זה של פרס. זה המיניג'אט, הוא נמוך, הוא ינקה לי את השירותים, הוא מתאים בדיוק לגובה. אני מבקש מאף אחד לא להתעסק, אלה שלי. תשימו עיניים על אחרי, אלה הולכים להיות שלי. אותי, 2,700 עבדים, אתם יודעים מה זה? תחשבו על זה. למה? רק על מצווה אחת ציצית, תבין מה אתה. אנשים חושבים שכל זה סיפורים, זה יפה להזכרות, לא, זה אמת. זה הולך לקרות, אחים שלי, זה הולך לקרות. אנחנו נמצאים ברגעים האחרונים לפני הגאולה, תפתחו את העיניים שלכם טוב, ותדעו לכם, אשרי מי שיזכה לראות בגאולה, תסתדל להיות חזק, ולחזק אחרים. אל תיתן שינה לעיניך, אני לא יעבור יום שלישי, יתהפך העולם, אני מגיע לשיעור. אבל אני לא בא לבד, אני מביא עוד יהודי, שגם הוא יכיר את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זו השאלה הכי גדולה שישאל אותך על הקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, הרב עובדיה תמיד אומר את זה. משיח לא יבוא ישאל אותך אם אתה למדת תורה. מרן הרב עובדיה ככה אומר, שאל אותך משיח, מה עשית בשבילי? הקדוש ברוך הוא יגיד לך, הקדוש ברוך הוא שואל מה עשית? מה עשית בשבילי? למדתי תורה. אומר לך המשיח, למדת תורה בשביל עצמך. מה עשית לכבוד השם? קיימתי מצוות, גם זה בשביל עצמך. זיכית את הרבים? דאגת לעוד יהודי? לא! אז היית סתום אנוכי. שמעתם? זה המילים של הרב עובדיה כל הזמן. לזכות את הרבים. רבותיי, לקטט רגליים. אני לא ביקשתי ממך ללכת לעשות את מה שאני עושה. לא ביקשתי ממך. לא ביקשתי ממך לעשות את זה, לא כל אחד עושה את זה. אבל הקטנה שאתם בקטנות, אתה יכול לחייג, לקרוא למישהו להגיע לשיעור, לדפוק לו בדלת, שאתה פוגש אותו, להגיד לו, הלו, יש שיעור? תבוא תשמע. גברת, תבואי תתחזקי. חבר'ה, בואו תכירו את אבא שלכם. בואו תכירו מה זה התורה שלכם, בואו תבינו מה הקדוש ברוך הוא נתן לכם איזה מתנה, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזוב. לישון? זה לא תקין. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמכם בעיתם ונתן הארץ לבולה ועץ השדה ייתן פריו והשיג לכם דשת בציר. תראו איזה ברכות, כל הברכות, פרנסה, מה שאתה רוצה, בציר יציר את זרע ואכלתם לחמכם לשובע, אוכל ושבע וישבתם לבטח, חרב לא תעבור, בתי חיה רעה, יוצאים ממלחמה, 5 רודפים 100 וכולם חוזרים, אף אחד לא מת, אין מתים במלחמות. לא פיגועים, לא סיפורים, לא כלום. איך? איך זה יכול להיות? מי ישמור? מי שומר עלינו? לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אתם רואים את זה היום? יש לנו יסם, יש לנו ימם, במ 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 במ, מה שאתה רוצה, כל הבמ במ יש. נו ו? שמע, זה אף פעם לא יכול להיות 100%, ותראה, ואין מה לעשות, וזה... של דוד המלך היה דברים כאלה. הרדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. דוד המלך היה לוקח כידון. כידון. רבותיי, היום אדם מצליח להרוג 10 אנשים בפיגוע, הוא אומר, הצלחתי. יותר מדי הוא הצליח. 4 זה הצלחה, עם מה, שמה. מתוך מלחמה עם טיל, אם הרגו בטיל 40 איש, זה המון. דוד המלך הולך למלחמה, לוקח כידון, זורק. עם כידון אחד הוא תופר 700 איש. תופר אותם. וזה היה גם מונחה. ההוא בורח לשם, הוא הולך אחריו. אתם שמעתם פעם סיפור כזה? זה גמרא מפורשת.
זה פסוק מפורש, שם כתוב הפסוק מפורש. הדינו אצלי על 700 חלה. אומרת הגמרא, ועדיין היה בוכה דוד המלך לקדוש ברוך הוא. למה 700? למה 700? מה, לא טוב? אמר, כתוב אחד יניס 1,000. למה 700? חסר לי 300. אני סופר 700, למה? ספרתי אותם. 700, טו, על הרשק. למה לא לקח גם אותם? למה? הם קולטים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה על דבר אוריה החיתי ועל דבר בת שבע. הורדתי לך 300. עשו לך כיזוז קטן. אתם שמעתם איך עובד העולם? בגלל שהוא חטא, בדק מן הדק, אז מורידים ל-300. חבר'ה, בטבע של יהודי זרק את הכידון, 700. לא 700, 1,000. הבנת מה זה יהודי? אברהם אבינו הולך למלחמה, לוקח חול, לא זה משנה מה שלי ביד. חיצים, חול, זה הכל מאיתו דבר. זורק חול וקש, זה אטומים. פה, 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 מרזק את כולם. הנה איזה נזק, יש נשק, יש לדוסים האלה. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, הוא לא טבעי, הוא מעל הטבע. הוא מעל הטבע. אין שכל, אין שכל. צדיקים שולטים בטבע. לכן, רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע, החיזוק הגדול שלנו, רבותיי, זה להתחזק בתורה, להתחזק ביראת שמיים, להתחזק בחיזוק האחרים. לא לישון, לא לישון. רבותיי, אני אומר לכם, לא לישון. אנחנו חייבים להציל את כלל ישראל. דעו לכם, כל מצווה שאנחנו עושים, אנחנו מצילים עוד פיגוע. אם היינו רואים בעיניים, היינו עושים בלי הפסקה. אם היינו רואים בעיניים מה נעשה בשמיים, אנחנו מבטלים. רבותיי, הבן אדם היה מתאבד. מתאבד על המצוות. מה שאנחנו לא רואים. אנחנו רואים מה קרה. לא יודעים מה היה צריך לקרות. רואים מה קרה. אתה לא יודע מה היה צריך לקרות. ועל זה הגמרא אומרת, בזה אני מסיים. אז אם הלסך חוטפינו, אז שם הגמרא אומרת, סליחה, עלילו את השם כל גויים שביחו כל האומים כי גבר עלינו חסדו. גמרא בסוף מסכת פסחים. שואלת הגמרא מה זה? עלילו את השם כל גויים? הגויים יעללו את השם על מה? שביחו כל האומים, כל האומות? אפילו האום, האומים, גם האום ישבח, היו נפעיל. המדרובים האלה, ששונאים אותנו, קופי ענן, קופיקו הזה, שהיה פעם הקופיקו ענן הזה, היה נראה כמו ענן היה נראה. מה הוא? כי גבר עלינו חסדו. למה הם יעללו את השם? כי עלינו גבר חסדו על עם ישראל. אתם שמעתם דבר כזה? שיקום מחר מחמוד עבאס ויגיד, שתבח שמו לעד, שם יציל את עם ישראל מפיגוע? זה רציני? מה זה לא תשים כל גויים שלו? אומרת הגמרא, הם הגויים ידעו להלל את הקדוש ברוך הוא יותר מאיתנו. אתה יודע למה? כי אנחנו ראינו מה קרה. הם ידעו מה צריך לקרות. אתם יודעים כמה פיגועים הם מכינים, והשם מפוצץ את זה עליהם, וכמה דברים הם לא מצליחים, וכמה לא הולך להם, וכמה טילים הם יורים וזה חוזר אליהם. אני לא אשכח את זה, שבאותם מלחמות שהיו בזמן האחרון, שכל פעם קראו לזה שם אחר, עופרת יצוקה, ענן ורוד, ענן הכחול, כל יום קראו משהו אחר מרוב מבצעים שיש במדינה הזאת. אז שאלו אותם האמריקאים, את הפגרים האלה מעזה, שאלו אותם, תגידו, אהבלי, מה אתם לא יודעים לכוון את הנשק שלכם? כל הזמן שטחים פתוחים, שטחים פתוחים. אני כבר אמרתי, אש"ף זה ראשי תיבות ארגון שטחים פתוחים. תגידו, מה אתם מפגרים, לא יודעים לראות? תלמדו לראות. אתם יודעים מה הם ענו להם? וואלה, אנחנו אלופים. אלוף עשיו, אלוף עמלק, אלוף קורח, אלוף כנען, אלוף חלווה, אלוף עמבה, אלוף שלווה, אל תשאל מה יש לנו פה. אבו חליל, אבו טוף, יש לנו להקה. אז מה? אומרים, וואלה, אלוקים שלהם, מזיז את זה למקום אחר. ימח שמכם, ימח שמן, אם הם רואים את זה, אז למה הם לא משנים ראש? לא יעזור כלום. זה כמו במדינה שלנו, אותו דבר. הם רואים את הניסים והם נשארים אהבלים. הערבי רואה ניסים על ישראל ונשאר אהבל. מי שנולד אהבל, נשאר אהבל. מי שלא רוצה לראות את השם, לא יראה אותו. תעשה לו ניסים, תעשה לו מופסים, דפקט, נשאר דפקט. ערב רב, נשאר ערב רב. הוא יראה מתן תורה והוא יעשה עגל. הוא יראה ניסים, הוא ילך ויתלונן, יעשה את העם המתלוננים. זה ערב רב, זה צרות. תעזור הקדוש אומר, אין קליפה יותר קשה מהם. אין מישהו שיעשה נזקים לעם ישראל צרות יותר מהם. אנחנו חווים את זה היום, ערב רב מה עושה לנו. הם שונאים אותם יותר מה שהגויים שונאים אותם. זה פשוט ככה. הגמרא, מסכת פסחים, הגמרא אומרת, גדולה השנאה של עמי הארצות לתלמידי חכמים, תקשיבו טוב, גדולה השנאה של עמי הארצות, מה זה עמי הארצות? אנשים בלי תורה, לתלמידי חכמים יותר משנאה ששונאים גויים אומות העולם לעם ישראל. שמעתם? זה לשון של גמרא, אז לא נמצאתי את זה. אם אני הייתי כותב את זה, הייתי זורקים את העגבניות ותפוחי אדמה. אבל לא, זה גמרא מפורשת. כל אחד מאיתנו, רבותיי, ייקח עצמו לידיים ויחליט, באמת, רבותיי, בואו נעשה יותר. כל אחד יקבל שכר גדול אצל השם יתברך. יש מחולים שחייב לאף אחד.
זכותו של רבי שמעון בר יוחאי וכל הצדיקים, רבי מאיר בעל הנס וכל הצדיקים כולם יגנו בעדנו ובעד כל כלל ישראל, יאמר קדוש ברוך הוא די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, זכירות בנחמה הגדולה במהרה בימינו, חיית המתים, בנקמה בכל הרשעים, זכירות בבניין בית המקדש, במהרה בימינו, אמן ואמן, ויזכו וינצור.